השנייה עומדת לצאת הדרך במפגש בין נועה ולינקולן. רד אימס 0-0 במחצית הראשונה, 1-1 במשחק הראשון, בקרב על המקום בפלייאוף ליגה אירופית. אז ראינו מחצית ראשונה שבה מאוד אכזבה, לינקולן לעומת זאת קצת הרשימה אותנו באופן יחסי כמובן לציפיות, ואנחנו תכף נבדוק האם המאמנים יבצעו חילופים. הנה הוא סנדרי פרקוביץ', המאמן הקרואטי של אלופת ארמניה, נתייעץ שם עם עוזריו. מיד אנחנו נראה באמת מה קורה מבחינת בשורה התחתונה, 3 מחציות, משחק וחצי, שוויון מוחלט בין שתי הקבוצות. תכף נעדכן אתכם עם תוצאות נוספות במשחקים שמתקיימים עכשיו באירופה, תוצאות המעניינות כמובן. אבל לפני זה אני חייב לך תשובה לשאלה מה קורה למי שתפסיד כאן. מי שתנצח תקבל כנראה את ברגה, אבל מי שתפסיד כאן תקבל את המנצחת במפגש בין אולימפיה לובליאנה מסלובניה לאגנטיה מאלבניה. אז זה כמובן בפלייאוף של הקונפרנס ליג. גרגיץ' נכנס, דיברנו על חילופים, אלן גרגיץ' במקומו של אלדר פריירה. ראינו את גרגיץ' פותח במשחק, גם מפקיע במשחקים נגד פרנס והראש. אני חושב שפינסון בעצם היה על המשבצת שלו, כי פינסון לא שיחק נגד פרנס והראש, אבל הוא מחליף אלדר פריירה, המספר 7 ששיחק בצד הימני. תכף נראה מה יעשה גרגיץ' נכנס גם קרואטי בן 30 שהגיע הקיץ מסלאבן בלופו הקרואטית. אז הוא כרגע על קרדשא. משחקים נגד פרנס ורוש, הוא שחק בכנף שמאל, היום נכנס בכנף ימין. טוב, יש שתי קבוצות שכבר הפילו לפלייאוף הליגה האירופית. רגע, השופט כאן לא שורק, והכדור הזה מעל המשקוף. קודם כל, אני חושב שהייתה נגיעה של השוער. נראה. ואני חושב שגם גרגיץ' שעמד לבד, החלוץ לא ראה אותו. כמה גרגיץ' לבד? לא הייתה נגיעה של השוער? אני חושב שלא. בכל מקרה, שם לא היה כאן. אז נעדכן שקופס מפינלנד ומידיטלנד מדנמרק הפילו לשלב הבא בליגה האירופית. גם בקונפרנס ליג יש קבוצות שהפילו כבר לשלב הבא. לוזן משוויץ, ספרטה פראג מצ'כיה ולבסקי סופיה מיודעתנו מבולגריה שעברה את סבח. שוב, המשחקים הראשונים בערב המאוד מאוד עמוס הזה של משחקים באירופה במסגרת הקונפרנס ליג והליגה האירופית. בשבוע הבא יתקיים שלב הפלייאוף גם בליגת אלופות. ימים שלישי ורביעי אנחנו נשדר את כל 7 המשחקים, גם בחמישי כשיש את משחקי הפלייאוף. שוב, אנחנו נחזור ראשון מבין 2 בשלב הפלייאוף של 3 המפעלים. בלינקולן אין שינויים. פרני גרסיה שם לוחץ ומצליח גם לזכות בכדור. דיברנו כבר על המצבים הנייחים של לינקולן. אז תהיה הוצאת חוץ כמו קרן לרחבה והכדור נופל שם והצלה של השוער. לא להאמין, גם הריבאונד. כולם שם תופסים את הראש. כל שחקני לינקולן תופסים את הראש. הריבאונד נפד ללופס לרגליים, הוא לא הספיק לבעוט את זה כמו שצריך מ3 מטר. תשמע, כל נייח שלהם. תכף נראה את זה עוד פעם. הנה ההוצאת החוץ המאוד ארוכה הזאת. כדור נופל שם ברחבה, מסירה עם העקב, הצלה של השוער והקפטן ברנרדו לופז. לא להאמין, איזה החטאה של לופז.
הוא פשוט איבד שיווי משקל, הוא התרגש מגודל המעמד. קודם כל, קיבלנו ב4 דקות בפתיחת המחצית הזאת 2 מצבים שכל המחצית הראשונה אולי לא יהיה לנו. אנחנו רוצים גולים. עם כל הכבוד למצבים, אנחנו רוצים גולים. הנה שוב מזווית קצת שונה. כדור שנופל, שמע, הייתה שוב משיכה בחולצה. תקשיב, אם הוא נופל, קריסטיאן רוטיאנס, שנתפס בחולצה, אם הוא נופל, הוא מקבל פה פנדל. הוא לא חשב על זה. דולבו של מתאוס אייס. זהו אריק בואקה, המגן הגנאי. גרגיץ', סנגרה, אימרן. כבר למדו אותו, לא נותנים לו את האופציה הזאת לבעוט. מרחוק מתקרבים אליו כל פעם שהוא מקבל את הכדור לרגל. הנה אימרן. גרגיץ'. בואקה. סנגרה. מכניס כדור טוב, גרגיץ'. הפעם הייתה הנעת כדור יפה. יש קצת יותר כדורגל בתחילת המחצית. נכון. שוב סנגרה. הכדור שלו לא מגיע. והנה לינקולן יוצאת קדימה. הוא מנער שם שחקנים ממנו. הייתה עבירה, אבל שומע נתן יתרון וזה בסדר. שהוא לא שרק לאחר מכן. ואנחנו עם גרגיץ'. אלן גרגיץ'. לינקולן מאבדת הרבה מאוד כדורים שאם לא איבדה במחצית הראשונה. בואקה. גרגיץ'. מאבד את הכדור, זה לא מתאים לו, וזה קורה. המשחק הרבה יותר פתוח. כן. יש הרבה יותר שטחים. כדור טוב עכשיו. זה מסוכן. אבל המסירה של בובקר סידיק דבו לא מגיעה. לופס. רוטיאנס. סנגרה עכשיו. השופט כאן יש מה להגיד במקרה הזה לגרנטוריה. העבירה הזאת שלו.
וחצי דקות בתוך המחצית השנייה. אנחנו מחכים לשער הראשון במשחק. האם הוא הגיע עכשיו? סנגרה. הנגיחה הזאת של גרגיץ' שהולכת החוצה אחרי ההגבהה של גונסלו סילבה. אבל 10 דקות כמעט לא רעות של נועה במחצית הזאת. יש יותר תנועה בלי כדור, יותר הנעת כדור, יותר הכנסות כדורים חכמות לרחבה, זה לא רק ההגבהות. כן, אני חושב שזה לא מעט בזכות כניסתו של אלן גרגיץ' שעושה הרבה יותר עבודה מאשר עשה קודם לכן אלדר פריירה. עדיין לא מספיק טוב, אבל זה בכל זאת יש סימנים לשיפור ביכולת, אולי זה גם יבוא לידי ביטוי לאחר מכן גם בתוצאה. מוציא את ההתקפה הזאת עם גרגיץ'. אין אף אחד שממתין בצד השני. במקרה אלו עדיין של הארמנים. יואו, אתה ראית את זה? אני ראיתי את זה. אני מקווה שיראו לנו זה עוד פעם. מאז בלנקו המקסיקני לא היה תרגיל כזה. קואטמוק בלנקו. וואו, הכדור על סף השער, אבל בסוף בחוץ. בסוף זה בחוץ. תראה. הנה עכשיו. וופ! תשמע. מה שנקרא למברטה. אייס. מתאוס אייס. דיברנו בשבועות האחרונים על ההצלחה של הקבוצות הקפריסאיות, פאפוס שמגיע לפלייאוף ליגת האלופות, גם הקבוצות הקפריסאיות האחרות. אומוניה ניקוסיה מובילה כרגע 4-0 על ארז מאזרבייג'אן. 4-0 הייתה התוצאה במחצית, עכשיו זה מחצית שנייה. 4-0, אחרי שניצחה אותה 4-0 במשחק הראשון. אבל עכשיו אנחנו עם הארמנים, לא עם הקפריסאים. ניקול עדיין לא עשתה חילופים. חואן בסארס בסך הכל מרוצה מהיכולת של הקבוצה שלו עד עכשיו. הכדור הזה יהיה של לינקולן. בובקר סידיק דאבו הוציא את הכדור מהצד. לא. השאיר את זה בסופו של דבר למריאנו נאנו. מריאנו נאנו לתוך הרחבה. צהוב במקרה הזה, נראה מי השחקן שיקבל אותו. הייתה על פינסון, כן, של איברהים היו, הגנאי.
גונסלו סילבה. בואקה. רבע שעה מהפתיחה, פתיחת המחצית השנייה כמובן. הנה אנחנו ב-0-0. הייתה פה מכה לפנים, פינסון נותן את המכה. השופט לא ראה את זה, זה היה שווה צהוב. אברהים איוב קיבל את הצהוב? נראה כמו טעות. אברהים איוב קיבל את המכה. אולי זה אברהים איוב על הצהוב הקודם בכלל שהוא קיבל. יכול להיות. יש פה דילי ככה. יכול להיות. טוב, לינקולן לא רוצה פה פנדלים, היא רוצה לנצח ב-90 דקות. האמת שאנחנו לא נופתע אם זה יקרה, הגיע למצבים. שוב סרגי מודיען מרחיק. חסרת רעיונות נועה במשחק הזה. התחילה טוב את המחצית השנייה, אבל דעכה אחרי 10 דקות. אנחנו בדרך לחילופים, באופן צפוי, המאמנים רואים שהדברים לא זזים, אז זה הזמן לבצע את החילופים שאולי יעשו פה את השינוי. יאקוליש ייכנס. יוצא, אני רואה בובקר סידיק דבו בלינקולן. יאקוליש נכנס בנועה. פינסון יוצא. פינסון מהחדש. עוד ניסיון מ-30 מטר שחרמן בסוסה, לא משהו שיכול פה לייצר שינוי בתוצאה. מרין יאקוליש, מספר 47, ראינו גם אותו נגד פרנץ בראש. מי שנעלם לגמרי במחצית השנייה זה אימרן אולד עומר. דנה, הוא ניגש כמובן, מספר 11, אבל לא מקבל כדורים, לא משפיע על המשחק. ועכשיו אולי זה מגיע,
רק נכנס, קיבל את הכדור, עבר את השחקן, עבר את השוער. הוא עשה מבצע של זלאטן ובעט כמוני אחרי הפרישה. תשמע, הוא עשה פה מבצע. מבצע אדיר. ובנגיעה הראשונה שלו. ואיך רצית להגיד יאקוליש? מה, יכול להיות שיאקוליש רוצה לראות פנדל. וואו, תקשיב. איך הוא לא הבקיע, אני לא מבין עד עכשיו. אבל, תשמע, הוא נכנס טוב. גם הוא החמיץ, הוא נכנס טוב. הוא נכנס כדי להכריע את המשחק, אני גם מאמין שזה יקרה. זה שינוי באמת משמעותי. הנה בואקיה. כדור טוב למרכז. אימרן. מוכשל? לא. לא. שופט האוסטרי לא שולט לפנדל. אני חושב שהוא צודק. יש דבר שיבדוק את זה. זרק את עצמו? בטח. חילוץ נקי של גרם טוריה. ולהגיד ככה, אבדול אומר צריך גם לעבוד על השיעורי משחק שלו. גם מי שנכנס כמחליף במקומו של בובקר סיליק דבו בלינקולן הוא קיקי גומס. מספר 9, קיקי גומס. מרין יאקוליש, הקרואטי. עם ההחמצה הענקית הזאת, אבל גם מבצע בהחלט מרשים. הנה זה בא, שים לב, עבר את הבלם, עבר את השוער והפציץ לקורה. מדהים. אגב, קיקה גומס שנכנס, לא תאמין, הוא שחקן נבחרת הפיליפינים. שמה מעמדה באסיה? לא גבוה במיוחד. עוד כדור לרחבה, תהיה כאן קרן, לא. אוי ואבוי, אוי ואבוי. איזו הרחקה מוזרה של אברהים היו. עוד מבט על הביצוע הזה, טרחז, העמודים שם מזדעזעים, הקורות מזדעזעות מהפצצה הזאת של יאקוליש. יש עוד 23 דקות ל-90, ואם לא יהיה כאן שער אז אנחנו הולכים להערכה ואולי לפנדלים, ובפנדלים כבר לינקולן רדימס כבר עברה העונה סיבוב אחד. יש לה ניסיון בעניין הזה. נופל שם בלי עבירה. לינקולן אבל עייפה מאוד, יש פה עבירה, לא, השופט נתן יתרון, הוא גם לא שורק לעבירה. אוי, הם כאילו הנוער מתעקשים לא לעשות כלום עם הכדורים האלה ליד הרחבה. מה, אתה רואה את התסכול על הפנים של כן, אבל השחקנים? נתנו להם יתרון. שופט צודק, נתן יתרון. דיברנו קודם על ספרטה פראג שעברה די בקלות את הרעת ירוון
ואם בית"ר ירושלים תצליח איכשהו לעבור את ריגה, עוד שהיא עדיין בפיגור 3-2 בסיכום, אז ספרטה פראג תהיה היריבה שלה בפלייאוף הקונפרנס ליג. זה כבר סיפור לגמרי אחר. סיפור אחר לחלוטין. קבוצה חזקה. של לינקולן, פואן פיזארס לא מפסיק לצעוק, יש לו גם, יש שם מיקרופון שניצב קרוב אליו, שקולט כמעט כל מה שהוא אומר, ואתה יודע, הוא גם נותן הוראות, ומדי פעם פולט כללה, כאילו, וזה חלק מהעניין. שחקנים נראה לי אין להם בעיה. דרך אגב, הוא לא היחיד, רק לרוב אתה לא שומע את זה, כי יש את הרעש של הקהל והמגרש, פה המיקרופון קרוב מדי אליו ומעט מדי קהל. דקות, האם תהיה לנו כאן הכרעה או שאנחנו הולכים להערכה? זה דומה אבל זה שונה. ירגיץ' משתחרר יפה, וואקיה מעלה לרחבה, זה לא יכול להיות, לא יכול להיות. אייס, תמיד להקפיץ עם העקב הוא יודע, אבל לנגוח ממטר לא. שאלת, אמרת למה השחקנים האלה מגיעים לשחק דווקא שם, אם זה הכישרון שלהם? כנראה שמול השער הוא פחות טוב. יופי של הגבהה. תשמע, אין מצב שחלוץ יכול לרצות יותר מזה. 4 מטר מהשער, לבד. השוער תקוע על הקו, רק מתפלל שהוא לא ינגח למסגרת. אז התפילות עזרו. נגח עם הכתף. אולי עכשיו 3 בהתקפה הזאת, 5 בעצם, הם מסתכלים גם האלה שמאחור. זה חייב להסתיים ברשת. לא, איפה, אפילו לא בכיוון. לינקולן גמורים. לינקולן גמורים, ופשוט נוער לא מסוגל לעשות גול. זה נוער של הים. אתה יודע מה יקרה בסוף. יהיה הערכה ואת הגול הם יפקיעו 2 דקות אחרי שהיא תתחיל. אתה אומר הם גמורים, הם צריכים לרוץ פה עוד 30 דקות. לא ממהר, השוער סנטנה. אין ספק, בנועם מרגישים את העייפות של לינקולן, זה הזמן שלהם ללחוץ על הדוושה, אולי אפילו לעשות איזה חילוף 1 או 2 כדי שהיתרון הפיזי יבוא יותר לידי ביטוי. בוא נגיד שאם ברגה כרגע שלחו לכאן סקאוט לבדוק, הם יכולים להיות רגועים. לא משנה את מי מקבלו. הם כבר סיימו את המשחק שלהם? לא. לא, אבל הם ניצחו בחוץ, אז אני מניח שהם ינצחו גם בבית וגם תיקו יספיק. גרגיץ'. זה לא מאמין. הם לא בועטים לשער, הם דוחפים את הכדור. תגיד, איך הוא יכול להיות ברזילאי אם הוא לוקח כדור ועושה הקפצות לא יאומנו? באמת, משהו לא מהעולם הזה, אבל כל פעם שהוא בועט לשער, זה נראה כאילו הוא רב עם הכדור. תראה, הוא רב איתו. ברזילאים אמורים לאהוב את הכדור, נכון? לרקוד איתו, ללטף אותו. ויקטור ויאקניאס יוצא וחואן ארגואס נכנס במקומו. זה החילוף השני של לינקולן רדימס. חואן ארגואס זה השם המלא,
יש לו כינוי, חואנחה. אנחנו נקרא לו חואנחה. בואו נראה את הקפטן, את לופס. עוד ניסיון, הידיים של צ'אמצ'אביץ'. אגב, לגבי חואנחה שנכנס עכשיו מספר 11, שחקן ספרדי גם הוא, שגדל בנוער של סביליה, והיה אפילו בצעירותו, בן 30, בנבחרת ספרד עד גיל 17. אבל אתה יודע, יש את הצעירים המבטיחים האלה שמגיעים לנבחרות הצעירות, אבל לאחר מכן הקריירה שלהם לא מתפתחת. כי זה כמעט לא קורה, אבל בספרד, אתה יודע, יש הרבה נבחרות שהם לא, שם התהליך כל כך טוב וכל כך איכותי, שגם אם אתה לא נהיה כוכב בינלאומי, אתה עדיין שחקן בליגות, בטח הבחירות בספרד. נדיר למצוא מישהו בנבחרת לגיל 17 שמגיע למקום כזה. מה נעשה עם אייס? נחליף אותו. הוא לא אוהב להבקיע בין הקורות, הוא... לא, הוא הבקיע במשחק הקודם נגד פרנס. האמת שכן. סתם בגלל 10 דקות האחרונות. לא, היום באמת, שדברים לא הולכים לו. נותן את הכדור הזה ללינקון. הם לא ממהרים כמובן, השחקנים העייפים של אלופת גיברלטר. דיאן מרחיק, עוד ניסיון בעקב, זה לא מגיע שם לקיקי גומס. עוד כדור ארוך של מוידיאן, מחפש שם את יאקולי שעדיין לא התאושש מאותה החמצה. ,12 דקות נשארו לנועה כדי בכל זאת להבקיע את השער שיקח אותם לשלב הבא והבטיח להם אירופה. הכדור הזה מורחק, עדיין ההתקפה בעיצומה. עד כאן. עכשיו קיקי גומס סוחט את העבירה. שינוביץ' כמו של אימרן נעלם במחצית השנייה, לא היה קיים.
מקום המאמן שלו באמת מכניס שחקן, אולי הוא שחקן התקפה, הנה, השחקן התקפה גבוה לכל ההגבהות האלה. אתה רואה איזה תורן הוא באמצע? מעניין אותי מה הגובה שלו, לדעתי יש לו איזה 1.90 מטר. בוסני שגובהו הוא בדיוק 1.90 מטר. מה אתה... לא יודע איך אני בכדורגל, בגבהים אני לא... בגבהים אתה חזק. כן. שמע, יש כל כך הרבה הגבהות עכשיו ששחקני נוער לא מצליחים להכניס, אז זה לא רעיון רע להכניס עוד שחקן ליד אייס להגבהות האלה. חתם בקבוצה רק לפני שבועיים, הגיע מז'ירינסקי מוסטר, הבקיע 17 שערים בעונה שעברה בז'ירינסקי. ז'ירינסקי זה בוסני, לא? הוא בוסני בעצמו, כן. יש לו גם 6 הופעות במדי נבחרת בוסניה. הבחור הזה בן 27, ועכשיו מנדי יוצא וג'ו נכנס במקומו. ארמנדו סוסה מנדי בחוץ. ג'ו. זה ג'ו הראשון מאז ג'ו קול שאתה משדר, לא? כנראה. ולמרות שמו המאוד אנגלי הוא ספרדי. זה חו. זה חו, לא נראה לי. קיבל את הכדור הזה לתוך הפנים. גרם טוריה. איזה פצצה הוא קיבל שם. תשע דקות לסיום ה-90, כמובן שתהיה פה תוספת זמן. אגב, ז'ירינסקי, כבר דיברנו עליה, זה מובילה עכשיו 2-0 נגד בריידבליק מאיסלנד. מכבי תל אביב, לעומת זאת, ביתרון 1-0 על אמרון ספרטנס, שער של עידו שחר, אחרי שאמרון החמיצה פנדל במצב של 0-0. אתה יודע מה התוצאה הכי מדהימה כרגע באירופה? בשיקטש, בבית, בפיגור 2-0 לסנט פטריק אתלטיק מאירלנד. לא מאמין. כן. דקה 40. זה עוד לא נגמר, אבל זה התוצאה כרגע. וואו, סנסציה מטורפת. כן. באופן טבעי, שחקנים בשלב הזה עושים הכל מאוד לאט, כולם עייפים, רוצים לשמור על הכוחות, לוקחים בחשבון שיש להם פה אופציה לעוד 30 דקות הערכה. אבל אין מצבים בדקות האחרונות. מאז אותה החמצה מזעזעת של יאקוליש. אולי עכשיו. הנה הוא המחליף. הבוסני הגבוה. הוא מגיע לבואקיה. גרגיץ' ברגל שמאל. הנה הגבהות לרחבה. אבל הוא צריך לקבל את זה לרגל. היה אמור לקבל לראש, קיבל את זה לרגל.
נועה ממהרת, היא לא רוצה פה הערכה, היא מרגישה שלינקולן עייפה, זה הזמן לנצל את ההבדל מבחינת הכושר הגופני. אבל זה יהיה בידיים של השוער סנטנה. עוד ניסיון של הארמנים לחדור את ההגנה עם הדאבל פס הזה שלא עובד. לחץ גבוה עכשיו של שחקני נועה. עוד גלישה שם של טוני גרסיה, לא עובד. סנגרה, בואקיה, גרגיץ'. לאף אחד לא מגיע לעלות, מה אני אגיד לך? אתה צודק, אבל זה לא עובד ככה. הגרועה פחות תעלה. גרגיץ' התחיל טוב את המשחק שלו ברגע שהוא נכנס, אבל ראינו עכשיו את הביצוע הכושל שלו בהגבהת הכדור. הוא לא עייף יחסית לאחרים, זה לא התירוץ שלו. יש עדיין זמן, ותהיה פה גם תוספת של לפחות 5 דקות. האם היה פה נבדל? אני חושב שלא. הנה זה 1-0! אלא אם כן היה פה נבדל. כרגע יש. דקה 86, כבר ראינו את הכדור של סנגרה ברשת, הכוון הניב דגל, תכף נראה. סנגרה מסמן. בטח נפגע. לא ראינו את רגע המסירה, למרות שאני חושב שאתה צודק. כי לא ראינו את רגע המסירה ברגע שהוא נכנס לנבדל, המצלמה כבר הלכה אליו. אבל היה נבדל. רגע המסירה. אני חושב שהוא צעד מאחורי ההגנה. זה נראה שכן, אבל זה די צמוד, זה לא ב100%. אנחנו ממתינים להחלטת עבר. בעצם זה שזה לוקח זמן, זה אומר שזה לא כזה פשוט. גם זוויות הצילום לא היה. שופט האוסטרי, גיס המר. אני לא מתנגד לזה שזה יאושר, כן? גם אם יש אופסייד. אף אחד מאיתנו. מסיבות מובנות. אולי נוכל לראות את זה עוד פעם? קשה. מהזווית הזאת זה קשה. כי אתה לא רואה את זה בקו ישר, אלא מהצד. לא, אין שער. אין שער. בסדר, אנחנו מקבלים. אבל לפחות הרשת זזה. דקה 89. עוד כדור חופשי לזכותו הארמנים. גרגיץ', אולי הפעם הגבהה שלא תהיה טובה יותר.
הנה ההזדמנות לנצח, דקה 89. אוי ואבוי. סנגרי, הכדור עובר לו בין הרגליים, מנסה לעבור שם על הקו ועושה את זה. וואו! תקשיב, מבצע אדיר. קורא לו, ביתה לא יצא לו טוב. הוא עשה פה דריבל מצוין. אז הוא היה צריך להוציא פס. נכון. כל כך רצה לסיים בעצמו. אחרי שהוא הבקיע קודם ולקחו לו את הגול. לא רק זה, הוא בא לבעוט את הביתה הראשונה, הכדור עבר לו מתחת לרגל, הוא הרגיש מבויש קצת. אתה יודע, השחקן ברמה הזאת זה לא אמור לקרות. תראה מה קורה לו בפעולה הראשונה. הכדור פשוט עובר לו מתחת לרגל. הוא אומר לה, זה לא נעים. אז עכשיו אני אראה להם מה אני שווה. עושה את הדריבל, אבל פה תווית מאוד קשה. הנה, והחברים שלו אומרים, למה אתה לא מוסר? אגב, אני חושב שסנגריה יכול להיות זר מצוין בארץ ללא מעט קבוצות. קבוצות שהן לא ה3-4 הראשונות, סנגריה? כן, כן. באמצע? כן, לגמרי, אתה צודק לגמרי. אני גם חושב שהמחיר שלו לא יודע מה. לא מכיר את הסוכן, אבל להערכתי. כן, כצפוי, 5 דקות. 5 דקות נשארו לנוע לנצח פה. כדי לא לרוץ פה לחינם עוד 30 דקות. סנגרה רוצה לקחת על עצמו. ניסה פה מסירה קצת מתוחכמת. סואליה. כדור יוצא לחוץ, אבל לזכות הגיברלטרים. יאקוליש, אם היית מבקיע אז באותו רגע. מה קרה? שני המאמנים לחוצים. עוד כדור חופשי לזכות תנועה. האם זה הרגע? סואלי מסובב. והכדור ניגח. יאללה משקע. תשמע, הם יכולים לעשות פה קלטת ביצועים איך לא לבעוט לשער. זה היה המחליף. השער כבר לא בשער, רק תנגיעה קטנה. אתה 5 מטר מהשער, לאן אתה רוצה לנגוע חזק? שתי דקות, ואם לא יהיה כאן שער דרמטי אנחנו הולכים להערכה. מי היה מאמין? אולי גיברלטרים האמינו, ואולי גיברלטרים עוד ינצחו את המשחק הזה. וואו, בדקה 94 ההצלה של צ'אנצ'רביץ' מונעת כאן סנסציה אדירה עם סרט הקפטן צ'אנצ'רביץ'. יש זמן לעוד התקפה אחת מבחינתה של נועה עם סנגרה.
הכדור עדיין אצלו, אבל המסירה לא מספיק טובה. עדיין ההתקפה שלהם, אבל שוב הכדורים כל כך חלשים, וסנטנה לוקח את כל הבעיטות האלה בלי להתאמץ. השניות האחרונות. חואנחו עם המסירה הלא מדויקת הזאת. לא, זה לא מספיק טוב. כדור שנשלח אל מולה שיניוביץ', שלא היה לו שום סיכוי להגיע אליו. שופט האוסטרי מיד יסיים את המשחק. הנה, מגיעה השריקה. כן, אנחנו הולכים להערכה. ניקח לנו כמה דקות של הפסקה, כמה הודעות, ונחזור עוד מעט אל הערכה. ישראל זוכה בזהב באליפות העולם. אליפות העולם בהתעמלות אומנותית, החל מרביעי הבא. שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. ערוץ הספורט מציג יורובסקט 2025, הכוכבים הגדולים בעולם והנבחרת בכחול לבן בטורניר הכדורסל היוקרתי ביבשת. יורובסקט 2025, 27 באוגוסט, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. פיינל פור ליגת יאז פוצ'יבולי מגיעה לרגע האמת, שבת ב5, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. נבחרת ישראל ביורובסקט החל מ-27 באוגוסט. גם תומר גינת יהיה שם. סוף סוף היא חוזרת, הליגה של המדינה, עם מרוץ אליפות שמתחיל מהשנייה הראשונה. עולות חדשות שחולמות לחזור לימים הגדולים, והאוהדים שכבר לא יכולים לחכות יותר. אז תתכוננו לעונה לפנתיאון. ליגת העל חוזרת לעונת שידורים חדשה בערוץ הספורט של ישראל. בית"ר ירושלים מול הפועל חיפה, חצי גמר גביע הטוטו, שני ב8, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. הייתי לוקח הכל לנאור, אמצע הלילה אני באורות, פשוט רציתי לחבק אותה, אני יודע מה יהיה מחר. נבחרת ישראל ביורובסקט החל מ-27 באוגוסט. גם דני אבדיה יהיה שם. הערכה מיד תצא לדרך. נועה בלבן, אלופת ארמניה, מול לינקולן רד אימס באדום, אלופת גיברלטר. 1-1 במשחק הראשון, 0-0 עכשיו.
30 דקות הערכה. ואם לא יהיו שערים גם ב-30 הדקות הללו, אנחנו נלך לפנדלים, ונזכיר שלינקולן רד אילס כבר עברה השנה בפנדלים בסיבוב הראשון של מוקדמות ליגת האלופות, את אלופת מלטה, את המרון ספרטס. המברדוזיאן עומד להיכנס. חילוף נוסף. וגם גונסלו, אני רואה חילוף כפול, שזה מעניין. אז מספר 19, הובהנס. המברדזומיאן. במקומו של אריק בואקיה, והקהל אוהב את זה. אחד השחקנים האהובים ביותר כאן על האוהדים. וגם גונסלו גרגוריו, אם ראינו נכון. הפורטוגלי. השוקית בפה של השופט האוסטרי סבסטיאן גיסהמר. יצאנו לדרך, 30 דקות הערכה. לינקולן ביצע עד עכשיו 3 חילופים, נועה ביצע 5, נשאר לה עוד 1. אישה מצוינת של סואליה. שוער צריך להוציא את הכדור הזה לחוץ, אבל בכל מקרה היה פה נגדה. עשה את זה נקי לחלוטין, לקח את הכדור שם מהרגל של טוני גרסיה. לא הצליחה לנצח את היתרון האיכותי שלה במחצית השנייה. אולי תעשה את זה עכשיו במחצית הראשונה של הערכה. כדור שוב הולך לסואליה. סנגרה. סואליה מעלה את זה ברגל שמאל. יש שם שחקן של לינקולן שנשכב על הדשא. חבר'ה האלה עייפים מאוד. שמע, האוהדים האלה לא מפסיקים לעודד. 90 דקות, 100 דקות, 120 דקות. מדהים. ואין להם מקבץ שירים גדול, אבל יש להם תרבות עידוד מפוארת. אולטרס למופת. גריץ' ניסה את מזלו,
לא היה לו שום סיכוי להגיע. תשמע, זה לא להאמין שנוח לא מצליחו להפקיע גול, במיוחד האיש הזה עוד. היה פשוט לא להאמין. זה שהוא עדיין נשאר על המגרש, זה גם די מבטיח לכל סדרת ההחמצות שלו. טקי שם מסייע בהנעת הכדור מאחור. יענה טקי. נועה נראים פחות עייפים, אבל מצד שני משחק חסר השראה. רק האוהדים לא התעייפו. עוד חילוף, כנראה כתוצאה מפציעה. אברהים היו יוצא וחיסוס טוסקנו במקומו. תשמע, השחקנים המחליפים האלה חווים את אחד הרגעים הגדולים בתולדות המועדון. אין ספק. חיסוס טוסקנו, המגן הספרדי, מספר 2. חילוף רביעי שמבצע בסארס. אין מה לעשות, שמגיעים לשלבים האלה, ובאמת קבוצות לא בכושר הגופני הגבוה ביותר בעולם, העייפות משתלטת ועושים טעויות ומסירות לא מספיק מדויקות. לא שקודם כשהם... אתה אומר כאילו המשחק עד עכשיו, עד ב-90 דקות שטף מצד לצד. כן, נכון, אתה צודק, אבל זה הופך להיות עוד יותר גרוע, לצערנו הרב. אוי! שוער גם יכול לקלוט את הכדור. מה? הוא בא בטענות למי? למי?
הוא צריך להראות שהייתה סיבה לזה שהוא יגרף, אז הוא מייצר בזה תכונת שוערים ידועה. עוד כדור ארוך שאין מי שינצל אותו. בלינקולן כבר חושבים על הפנדלים, אני מבטיח לך, למרות שיש עוד 20 דקות יותר. אשכרה יושבים עכשיו הסקאוטים של ברגה ואומרים לא להאמין שבשלב הפלייאוף של הליגה האירופית זו היריבה שנקבל, לא משנה ממנו. הם יכולים להעלות את המחליפים שלהם ולעבור. הם לא יעשו את זה כמובן, אבל תראה, זה קבוצות שמול ברגה היו נודניקיות כאלה. אוי ובוי! אוי ובוי! כמעט ראינו פה שער עצמי. מוזר מאוד אגב. שוב, אם זה היה מוקדמות קונפרנס ליג, זה היה יותר קצת מסתדר תשמע, פגע לו בתאומים וכמעט הלך לחיבור. בעט פה מ-30 מטר, בעט לא רע. במקרה הזה, אחרי בעיטות מאוד מאכזבות שראינו עד עכשיו. הגענו לדקה 100. קרן לנועה. אבל עם הרוח, תראה לאיפה זה הולך. השופט הציל אותו. הוא שרק שנייה לפני שהוא הרים והוא ייתן לו עוד הזדמנות. זה לא ייכנס לסטטיסטיקה. אבל הרוח, קח בחשבון את הרוח. אם זה יהיה עוד פעם אותו דבר, אני אגיד לך שזה לא הגיוני. רוצה להגיד? לא, זה... חצי לא הגיוני. בדיוק, זה היה יותר טוב ועדיין גרוע. אולי עכשיו זה יגיע. האם גרגיץ' היה בנבדל? הכוון לא יניב דגל עכשיו הוא מניב. הוא חיכה שהמגן יבין את זה וירוץ איתו. המגן לא כל כך הבין את זה ואז הוא נאלץ לקחת את הכדור. עוד 3 דקות לסיום החלק הראשון של הערכה. הפנדלים הולכים ומתקרבים. הנה האיש עם העיניים, אתה זוכר אותו מפרנס ורוש? כן. משחק בסיבוב הקודם. אולי הוא יחשף להם את המשחק ויפקיע. בואו נראה אבל מה עושה לינקולן רד אימס. השדים האדומים של לינקולן הגיברלטרית. ראיתם? בעטו אחד לשני ברגל, שמעו את הרעש של הפתק, שניהם עשו מספרת במקביל. תראה את דגל הקרן, תסתכל על דגל הקרן, עוד מעט אמות אף מהמקום.
2 דקות לסיום החלק הראשון של הערכה באבוביאן סיטי סטדיום. המתח בשיאו. עוד חילוף. אבל למה הוא עושה את החילוף עכשיו? עוד דקה יש לו הפסקה. ידידנו אייס יוצא. גור מנבליאן נכנס. מנבליאן עם העיניים המחשבות, ואולי גם הם צריכים את הרגליים המחשבות שלו ביום כזה. תשמע, זה לא להאמין שהיום הזה, פשוט לא להאמין שהיה סיים את זה בלי גול. הוא היה יכול לסיים עם 3, לא עם גול. ממש ככה. גור מנבליאן, מספר 27. שהדבר הכי מדהים לגביו, שהוא שיחק בנאנט בליגה הצרפתית. משחק אחד, אבל שיחק. מנבליאן, סיפור חיים מדהים. הוא נולד באזרבייג'אן, בגיל צעיר מאוד עם ההורים שלו היגר לצרפת, שיחק בנוער של נאנט, עלה לבוגרים של נאנט, שיחק משחק אחד, ולפני 2 עבר לנוער. בחור בן 23. 2 דקות תוספת לחלק הראשון של הערכה. כדור חוץ מימין. הרחקה לא טובה, אבל עכשיו הכדור הזה יוצא החוצה כדי לתת להגנה של לינקולן עוד כמה שניות לנשום אוויר. יש פה עוד שחקנים של לינקולן שיש להם כוח לרוץ, בעיקר המחליפים כמובן. וואו, וואו! תהיה פה קרן. קרן, בדקה 107. סואליה יגביע. ראינו את הקרנות הקודמות שלו. זה נמשך הסיפור הזה. למה נותנים לו לבעוט קרנות אם הוא בועט כל כך גרוע? לא להאמין. באמת, לא להאמין. יש פה דברים בלתי מוסברים במשחק הזה. אין לו את הרגש שם, אין לו את הטאץ', תחליף מרים. קורה. סיים? סיים. אנחנו נצא להודעה קצרה, מיד חוזרים אל החצי השני של הערכה. תפוזינה סינגלס-רן 2025, 18 בספטמבר, מגדלור תל אביב. לכרטיסים חפשו תפוזינה סינגלס-רן. הייתי לוקח הכל לנאות, אמצע הלילה אני באורות, פשוט רציתי
אותה, אני יודע מה יהיה מחר. נבחרת ישראל ביורובסקט, החל מ-27 באוגוסט. גם דני אבדיה יהיה שם. ערוץ הספורט מציג יורובסקט 2025, הכוכבים הגדולים בעולם והנבחרת בכחול לבן בטורניר הכדורסל היוקרתי ביבשת. יורובסקט 2025, 27 באוגוסט, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. חילופים בשתי הקבוצות, ראינו את האיסלנדי של נועה נכנס, זה חילוף שישי ואחרון כמובן, היה חילוף גם בלינקולן, נכנס קייל קלינטון. רבע שעה, 15 דקות, ואם לא יהיו שערים, כי לא היו עד עכשיו ב-105, שזה הרבה יותר, כי תוספות הזמן כבר עברנו את ה-120 בסך הכל הכללי, אנחנו נלך לפנדלים. ואם דיברנו על פנדלים, הזכרנו את הניצחון של לינקולן אימס על אמרון ספרטנס, 5 פנדלים, את כולם הם שלחו לרשת, כלומר מבחינת פנדלים הם יודעים את העבודה. אבל אולי עוד יהיה לנו שער לפני זה, המשחק הזה יוכרע עוד לפני הדו-קרב, למרות שעל פי היכולת ששתי הקבוצות הראו לנו עד עכשיו, אתה יודע מה? סביר להניח שזה לא יקרה. אתה יודע מה? גם בשביל כל מה שקרה במשחק הזה, לפחות שיהיה דרמה של פנדלים. כי אם לינקולן תהיה במצב שיכולה להדיח את נועה, זה הפתעה גדולה, לפחות שיהיה פה איזה דרמה בפנדלים, שיהיה מתח. כדורגל לא זכינו לראות פה, לא. שמצדיק עלייה, אז לפחות אולי דרמה. קייל קלינטון זה חתיכת שם, מספר 19 של לינקולן שנכנס ממש לפני כמה שניות. קלינטון שמשחק בלינקולן, זה כאילו שני נשיאים באותה... ממש ככה. אבל כדור הרוחב הזה של יאקוליש לא מגיע לכתובת. תהיה פה הוצאת חוץ של הברבזומיאן, הכוכב של נבחרת ארמניה. שחקן עם השם הארוך ביותר על המגרש, 53 הופעות במדי נבחרת ארמניה להמברזזומיאן. שיחק 5 שנים בקפריסין בשתי קבוצות שונות, כולל באנורטוזיס פמגוסטה, 3 שנים באנורטוזיס.
תשמע, מה שראיתי עכשיו זה שהרוח מנעה את הקרן. הכדור קפץ, בימים רגילים הוא עובר את הקו, אבל הרוח דחפה אותו בחזרה למגרש. כן, אז נועה ביצע את כל 6 החילופים. לחואן בסארס יש עדיין חילוף אחד נוסף אם הוא ירצה לבצע אותו. לא בטוח. אבל אנחנו עם כדור חופשי. חמישה שחקנים בלבן בתוך הרחבה של לינקולן, כולל כל הגבוהים. אבל הראשון הוא הגיע לכדור הוא ברנרדו לופז, קפטן של לינקולן. אגב, ברגה עם תהיטה מובילה 2-0 בבית על קלוז' אחרי שניצחה 2-1 במשחק הקודם, כלומר אין פה שאלה בכלל. ברגה יכולה להיות רגועה, היא תהיה בליגה האירופית. טוב, בואו נעדכן קבוצות שהבטיחו את מקומן בפלייאוף של הקונפרנס ליג. אז אמרנו לוזן משוויץ, ספרטה פראג מצ'כיה, שכבר לא תשחק נגד בית"ר ירושלים, לבסקי סופיה, דיפרדנג' מלוקסמבורג, אנדרלכט, אוקיי, שם גדול, גיורי מהונגריה, רוזנבורג מנורווגיה, אומוניה ניקוסיה מקפריסין, זה כרגע, וריגה כמובן, אחרי שבית"ר ירושלים ניצחה אותה 3-1 וזה לא הספיק. היה שער נוסף של בית"ר ממש בסיום, אבל המשחק הסתיים. אחרי שבית"ר הובילה 2-0, חיפשה את ה-3-0 להשוות ל-3-3 וזה לא קרה. טוב, בית"ר ירושלים כמו הפועל באר שבע סיימה את דרכה באירופה. וואו, כמעט זה נכנס. עוד כדור שמסתובב לו שם ברחבה של הגיברלטרים, יש שם שחקן פצוע על הדשא, המשחק עכשיו יעצר. הוא לא יכול להמשיך כי זה פגיעת ראש. ברגע שיש פגיעת ראש, השופט לא יכול להמשיך. כן, וזהו גם טוריה, אחד מאותם בודדים שמשחקים פה כבר 112 דקות נטו, אבל 125 ברוטו. זה כמעט נכנס הדבר הזה. כן, פשוט נשכב לו על הראש. מולה שריוביץ'. סנגרה עייף מאוד, השקיע פה הרבה מאמץ, כבר פחות משפיע על המשחק. 7.5 דקות לפנדלים, וברור לך שלינקו תגיע לפנדלים במצב מנטלי הרבה יותר טוב אם זה יגיע אכן לפנדלים. נועה מבחינה פסיכולוגית תרגיש איך זה קרה לנו, איך לא ניצחנו קבוצה מגיברלטר, איך הגענו לפנדלים, כל הדברים האלה ישבו בראש של השחקנים. השופט אומר להם, חבר'ה בואו, תתחילו כשאני שורק, לא לפני זה.
לינקולן קבוצה מאוד מאוד מוגבלת, אבל עצם זה שהם כל כך קרובים, אני לא יודע איך זה ייגמר, אבל אם זה מגיע לפנדלים והם עולים, תשמע, זה באמת הישג מדהים. שני הסיבובים לעבור ככה, בלי להפסיד זה? משחק. 4 משחקים הם לא הפסידו. לא, הם... הפסידו וניצחו? לא, הם ניצחו את אמרון, אבל אחרי זה הובסו על ידי קרבח, כי הם היו במוקדמות ליגת האלופות, הם אלופת גיברלטר. אבל בסדר, אתה לא מצפה שהם יעשו שלבים בליגת האלופות. בסדר. אבל כן... להגיע לפלייאוף הליגה האירופית? מדהים, מדהים, פשוט מדהים. לא, אבל את הסיבוב שהיא עברה בפעמיים טקו? לא, היא ניצחה אחד והפסידה אחד, ואז ניצחה בפנדלים. אז זה לא משנה. כן. לקבוצה כזאת, יש שם שחקנים כבר שלא מסוגלים לעמוד על הרגליים, מתיחות, כל מה שאתה רוצה או שאתה לא רוצה, ועדיין זה לא נגמר. אני לא בטוח שאנחנו נגיע לפנדלים. ממש לא בטוח. גרגיץ' משאיר את הכדור לאיסלנדי. תהיה פה קרן. גם בונבי עולה לשלב הבא של הקונפרנס ליג, נוסף לכל הקבוצות שכבר הזכרנו קודם לכן. אתה זוכר שסיפרתי לך שסנט פטריק אתלטיק מובילה 2-10 בשקטש? זה היה זמני, בשקטש השוויתה ל-2-2. תמי אברהם מבקיע את השער השני של בשקטש. ועוד תוצאה מעניינת, פרטיזן בלגרד מובילה כרגע 1-0 בחוץ על איברניאן. מסקוטלנד הפסידה לה 2-0 במשחק הראשון, ויברס נטחו לא בהרכב, הוא על הספסל של פרטיזן, נניח שייכנס בהמשך. אנחנו כבר דקה 117, עוד כדור שמורחק שם על ידי ברנרדו לופס. וזה בידיים, הופ, משמיט, אבל קולט בסופו של דבר סנטנה. גם אם הוא ישמיט עוד פעמיים, אין מי שיפקיע. הכרטיס הצהוב הזה מגיע בדקה 118. עוד מאמץ קטן ואנחנו מגיעים פה לפנדלים. מאמץ קטן מבחינתה של לינקולן כמובן. הנה הטעות, אבל לא היה מי שינצל את זה. סנגרה, מאמן שם, פירקוביץ' מסמן לכולם לעלות למעלה. אומברדזומיאן, מדהים שלינקולן עדיין מנסה לצאת למתפרצות. כמובן שחקנים שנכנסו טריים יחסית, במקרה הזה קיקה גומס. נדב, אם המשחק היה עכשיו עוד 120 דקות לא היה גול. כן. אם עכשיו המשחק ממשיך, באיזה דקה להערכתך היה נופל גול? ברגע ששחקנים היו פשוט נופלים מהרגליים ולא מסוגלים לזוז, ומישהו בצד השני עדיין היה... באיזה דקה בערך להערכתך? 250. רגע. סנגרה. הנה פתיחת רגליים, זה טוב!
הם לא יכולים לשים גול. יש מצב יותר קורץ מזה? שחקן יותר מנוסה מזה? לינקולן עשו הכל לא לעשות טעויות, והם עשו את הטעות הזאת בדקה 120 תשמע, כמעט. הוא גם מכניס את הומברטה זומיאן! נכנס מחליף. הוא היה לו, זה לא שחקן שגמור. זה קפטן! ראית איך הוא בעט את הכדור, דחף מלמטה, בכלל לא הכניס את הרגל כמו שצריך לביתה, זה משהו עובר עליהם. לא יודע אם זה לחץ, לא יודע. הם היו בטוחים שהם מגיעים לפה לנצח את המשחק. אוקיי, לא 6-0, 2-0, 3-1, כזה רגוע. ועוברות הדקות, וזה לא קורה. אנחנו משחקים נגד קבוצה מגיברלטר. לא שהם מגיעים מגרמניה, כן? ועדיין. טוב, 120 הדקות הסתיימו להם בעוד 5 שניות. אולי השופט יוסיף פה עוד דקה, לא נראה לי שיותר מזה. חוץ מתשוער הם מעלים את כולם כדי לעשות גול בדקה 120 בנייח. אתה יודע מה? הלוואי. מגיע להם. זה לא יקרה. 120 הדקות הסתיימו. והנה השריקה. הולכים לדו-קרב מהנקודה הלבנה. אנחנו נצא לכמה הודעות, ומיד דו-קרב הפנדלים הדרמטי בין נועה ללינקולן רד אימס. ישראל זוכה בזהב באליפות העולם. אליפות העולם בהתעמלות אומנותית, החל מרביעי הבא, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. ערוץ הספורט מוציא יורובסקט 2025, הכוכבים הגדולים בעולם והנבחרת בכחול לבן בטורניר הכדורסל היוקרתי ביבשת. יורובסקט 2025, 27 באוגוסט, שידורים ישירים בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. פיינל פור ליגת יאז פוטבולי מגיעה לרגע האמת, שבת ב5, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. נבחרת ישראל ביורובסקט החל מ-27 באוגוסט. גם תומר גינת תהיה שם. סוף סוף היא חוזרת, הליגה של המדינה, עם מרוץ אליפות שמתחיל מהשנייה הראשונה. עולות חדשות שחולמות לחזור לימים הגדולים, והאוהדים שכבר לא יכולים לחכות יותר. אז תתכוננו לעונה לבן טהור. ליגת העל חוזרת לעונת שידורים חדשה בערוץ הספורט של ישראל. הפועל חיפה כובשת! בית"ר ירושלים מול הפועל חיפה, חצי גמר גביע הטוטו, שני ב8, שידור ישיר בערוץ הספורט של ישראל. אנחנו משדרים דרמה. הייתי לוקח הכל לריאות, אמצע הלילה אני באורות, פשוט רציתי לחבק אותה, אני יודע מה יהיה מחר. נבחרת ישראל ביורובסקט החל מ-27 באוגוסט. גם דני אבדיה יהיה שם. כן, הגענו אל השלב המותח של הפנדלים. דו-קרב הפנדלים שיכריע את גורל העולה על המפגש מול ברגה. והזכרנו קודם שלינקולן רד אימס כבר עברה שלב אחד בפנדלים העונה.
מיד נראה מי הבועט הראשון. שני השוערים ניגשים לשער. כאמור, לינקולן רדימס כבר עברה קבוצה אחת בפנדלים, לא העונה, בעונה הקודמת, הייתה מול ספרטנס, וואי! כדור ראשון הולך לקורה! הקבוצה שכבשה את כל הפנדלים, אבל מריאנו ננו בועט את הכדור הזה לקורה. בעיטה ראשונה של לינקולן הולכת החוצה, בדרך כלל היתרון הוא של הקבוצה שבועטת ראשונה, אבל זה רק במידה והיא מבקיעה. עדיין אין גול היום. עדיין אין גול היום. הבועט הראשון של נועה יהיה נרדין מול השניוביץ' הבוסני, שלא היה כל כך חד במשחק הראש שלו, אבל הזדמנות ראשונה שהוא מקבל עם הרגל. בואו נראה. והוא עושה את זה! יש לנו שער ראשון בערב הזה. שעה טובה. ומוצלחת. האיש עם השם הכי ארוך בהיסטוריה מבקיע את השער הראשון. 1-0 לנועה אחרי הבעיטה הראשונה לכל קבוצה. ברגה ממתינה ליריבה הבאה שלה בפלייאוף הליגה האירופית. האם ברגה תצטרך לנסוע נסיעה קצרה מאוד לגיברלטר או לטוס עד ארמניה? זה כמעט משחק בית לברגה בפורטוגל, בגיברלטר. עוד שהיא מגיעה מצפון פורטוגל, אבל זה עדיין יחסית קרוב. כן, הבועט השני יהיה תג'אי דבר, שהבקיע במשחק הראשון את השער לזכותה של לינקולן. השחקן הכי טכני בקבוצה. והוא עושה את זה טוב, למרות שהשוער לקח את הפינה הנכונה, ואפילו כמעט, אולי אפילו נגע בקצות האצבעות. משווה כאן 1-1. אנחנו עוד מעט עם הבעיטה השנייה. המחשף. המחשף. גור מנדליאן. יליד אזרבייג'אן, גדל בצרפת, משחק בארמניה. מנדליאן. וואו, פנדל מצוין. טכניקה של האקדמיה בצרפת בביתה הזאת. בינתיים 100% הצלחה. הבועט השלישי של לינקולן מיד התייצב מול אוגניאן צ'אנצ'רביץ'. תורו של חואנחה. יפה מאוד, חואנחה. כל הפנדלים לאותה פינה. נכון. 4 פנדלים לאותו מקום. אנחנו ב-2-2, אבל... דרך אגב,
כולל ההחטאה, גם הפנדל הקורא לאותו מקום. כנראה בגלל הרוח הולכת לכיוון... אז השוערים אמורים לדעת את זה, אתה יודע. כן, אבל עובדה ששחקנים פעם אחרי פעם בועטים לשם. פנדל השלישי של הקבוצה המקומית. מתח באוויר. סרגי מורדיאן. וואו! אל המשקוף. מורדיאן מחמיץ, אחד היותר טובים בקבוצה הזאת היום, יחסית, כן? ואנחנו ב-2-2 אחרי 3 בעיטות. תשמע, זה לא היה חסר הרבה שזה ייכנס מעבר לקו, כן? כן, כמו הגול של אנגליה במונדיאל 66. שוויון מחדש. שוויון, לגמרי, 2-2, 2 בעיטות נשארו לכל קבוצה. הבועט הרביעי של לינקולן. והשוער אמנם נגע, אבל לא הצליח למנוע. איך הוא לא לקח את זה? לא ברור לי עד עכשיו, אבל קיקה גומס עשה את זה, והיתרון עובר ללינקולן. 3-2, הלחץ כולו על נועה. תשמע, הוא ממש הגיע לכדור טוב. אבל עם היד ההפוכה, לכאורה, נכון. טוב, אם הוא מחמיץ, נועה תהיה בצרות צרורות, כי אז פנדל אחרון של לינקולן והיא עולה. חייב להבקיע מרין ליאקוליש. אנחנו זוכרים את המבצע הגדול שלו שהסתיים עם פצצה לקורה. האם גם עכשיו תהיה פצצה לקורה? יאקוליש. פנימה. מצוין. 3-3. תשמע, אני לא ראיתי דבר כזה. 8 פנדלים, אף אחד לא ניווט לפינה.